את המרכז הלאומי לסימולטורים הקים המוסד לבטיחות וליהות במטרה להביא את עולם הבטיחות בעבודה אל הקדמה הטכנולוגית. מרכז הסימולטורים הינו ייחודי וראשון מסוגו בישראל. בדומה לטייסים אשר אחת לתקופה עוברים הדרכות בסימולטורים, אנו מאמינים כי גם מפעילי כלי עבודה שונים צריכים לעבור הדרכות תקופתיות המדמות בין היתר מצבי קיצון, אשר לא ניתן להגיע אליהם במציאות מבלי לפגוע בחיי אדם. העובדים המגיעים ליום הכשרה במרכז עוברים תדרוך ראשוני, למידה פרטנית באמצעות לומדות בשפות שונות, ולאחר מכן הפעלת כלי העבודה עליו הם מוסמכים באמצעות הסימולטור. בסופו של יום ההשתלמות, המפעיל נבחן על הידע אותו רכש ומקבל תעודת סיום תרגול בסימולטור. מעסיקים ומנהלים מוזמנים ליצור עמנו קשר לתיאום ובניית תוכנית למידה והכשרה המיועדת לעובדים שלכם, לשיפור מיומנות המפעילים ולמניעת תאונות עבודה ונפגעים.